השבת י"ב תמוז, השבת הזאת הקרובה. מרן כותב שנהגו להכריז על צום י"ז בתמוז. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שהחזן יכריז, נאמר רבותיו, יום חמישי הבא זה יום, יום, יום ששון ושמחה, בא המשיח, בא הגאולה, וכן. אבל אם לא, אז החזן צריך להכריז. אחינו האשכנזים לא מכריזים. אף על פי כן, אני אומר לגבאים, תשימו פדק, מודעה בדלת, יום חמישי, התפילה, 10 דקות לפני הזמן, זה צום י"ז בתמוז. ועד שאם אדם יראה את זה, יזכור שביום חמישי יצטרך בדבר הזה כולו. ואדם צריך לדעת שאם אדם רוצה לשתות או לאכול לפני עמוד השחר, עליו לעשות תנאי לפני כן, לפי הקבלה מותר לו לשתות אבל לא לאכול. ואם אדם יודע אם הוא לא יאכל בבוקר, אז לא יאכל לצום, אז גם לפי הקבלה תתיר לו לאכול. אז יהיה רצון שהימים האלה יהפכו לנו לששון ושמחה, והאמת והשלום אהבו, נזכה לביאת הגואל ובניין הראל, במהרה בימינו, אמן.